אהלן, בוקר של טוב, איזה כיף להיות פה. כנס מהמם, מלא באנשים שבאו לשתף מהדרך שלהם. אה, תודה, תודה על האפשרות ותודה על הזכות להיות חלק מהכנס הזה. תודה לכם שם בבית שנרשמתם. פיניתם זמן ואתם פה. תודה. תודה רבה יפעת ומועדון המרצים, תודה על ההכנה של הכנס הזה והדאגה לכל פרט ופרט בדרך. ולעדי ולגל, עדי קרן וגל צחייק על המועדון בניצוחה של יפעת. תודה רבה על האפשרות להיות חלק מסביבה, איך אני אגיד את זה? סביבה מנצחת, סביבה תומכת. אז אחרי כל התודות האלה, בואו נעבור לנושא שבאתי לשתף אתכם. היום אני הולך לשתף בחלק מהסיפור שלי, בחלק מהמסע לדיוק ולמציאת הדלק שלי. כשאני מדבר על הדלק אני מדבר על התזונה, תזונה, על מה הכנסתי ומה בחרתי בהמשך להכניס, איך מצאתי איזה דלק יותר טוב ויותר מדויק עבורי, גם בגוף וגם ניגע טיפה בנפש, זה הולך ביחד. יכול להיות שחלק מהדברים שאני אשתף יפגוש את הסיפור שלכם, ייפגש עם דברים שאתם עוברים או שעברתם. אני אשתף בתובנות ובכלים שאספתי, ובואו נתחיל. אני רוצה לקחת אותנו רגע ל-2021. אם לדייק קצת יותר, אז מרץ, סביב מרץ 2021, תקופה שהייתה מאתגרת עבור כולנו, בכל העולם. לא היו לנו הרבה תקופות קלות, וגם זאת הייתה תקופה מאתגרת. תקופה של קורונה, משבר קורונה, בין הסגרים, איך שנקרא, בין סגר ראשון לשני, משהו כזה. באותה תקופה ניהלתי גן ילדים, גן בשכונת חרוזים ברמת גן, אנשי צוות, עבודה, הורים, ילדים. הייתי נשוי כבר פעם שנייה, כן, נשוי פעם שנייה, לנורית, אשתי המהממת, חברה ואהובה יקרה. אבא למעיין ואור ונדב. גם באותה תקופה היו אתגרים נוספים. הבן שלי, מעיין מהנישואים הראשונים, הוא ילד עם צרכים מיוחדים, עם אוטיזם, והוא יצא מאיזון באותה תקופה. וזה דרש המון אנרגיות, לעבור מרופאים, פסיכיאטרים, נוירולוגים, כדי לעזור לו ולמצוא איך לעשות לו יותר טוב בחיים. ובין כל האתגרים האלה, מצאתי רגעים של לקחת שנייה פאוזה והפסקה, רגעים של עשייה ללא מטרה משמעותית. גללתי בפייסבוק ככה, עברתי בין כל מיני מודעות, ונתקלתי באיזה כותרת, שזה מצחיק, כאילו, על פניו אתם תגידו, למה עצרת? הוא התחיל במילה אתגר. פה חשדתי, פה הייתי צריך לעבור עליו. כן, אבל מה שהיה כתוב ליד זה הבטן השטוחה. זה מה שתפס אותי. הבטן השטוחה, כן, איזו פנטזיה, זו פנטזיה גברית, גם נשית, אבל פנטזיה של הרבה שנים. אמרתי, אולי הזדמנות להשיג את זה. חודש, כמה דקות ביום, ואתה על זה. רציתי להאמין. ידעתי שזה לא מה שאני אשיג בחודש, אבל אמרתי, הזדמנות לקחת את המושכות לידיים, לקחת סוג של שליטה בתוך כל התקופה הזאת של חוסר שליטה וחוסר ודאות, הזדמנות לעשות עשייה קטנה, ואולי לצאת עם תוצאות מעניינות. ואם ללכת לאתגר, אז למה לא לקחת איזה חברה טובה לדרך? הגעתי הביתה, אני לא איש מחירות, אבל מכרתי את זה טוב לאשתי, והיא אמרה, עידו, פעם שנייה. פעם ראשונה בנישואים, פעם שנייה עכשיו. התחלנו והצלחנו לעבור את האתגר הראשון, שזה להיפגש באותו מקום, בבית שלנו, באותה שעה, ולעשות את התרגילים ביחד. כן, הצלחנו לעשות במשך חודש את התרגילים. סיימנו את החודש, הסתכלנו על הבטן, שטוחה היא לא הייתה, אבל בפנים הייתה הרגשה של הצלחה. הרגשה ששמנו לעצמנו יעד של לעשות משהו קטן ביחד, כמה דקות ביום ולהצליח. והתחלתי
את התחושה הזאת רצינו למנף. והחלטנו שמחפשים את האתגר הבא. אז כתבתי לבחור שניהל את האתגר הזה, אתם מכירים אולי את השם, צביקה עינב, כן, צביקה. ושאלתי אותו, מה האתגר הבא? אתגר הבטן השטוחה 2, 3, מה יש לך שם בארסנל? הוא אמר שיש איזו תוכנית שרצה כבר כמה חודשים, אנחנו די במחזורים הראשונים, ונרשמנו. אמרתי לו, מתי שיוצא אני נרשם. לא הבנתי מה, לא הבנתי כמה זמן, נרשמתי. נרשמנו לאתגר אבא חטוב, זאת אומרת, אני נרשמתי, הגעתי הביתה, מכרתי לאשתי, והיא אמרה, עידו פעם שלישית. כן, אז יצאנו לדרך, אתגר אבא חטוב, ולא הסתפקנו בתוכנית הראשונה, המשכנו גם לתוכנית השנייה, ולתוכנית שאחרי זה. וואלה, מה אני אגיד לכם, תוכנית משנה חיים, עבורי, גם עבור אשתי, אבל אני מדבר עבורי. אם להגיד שנכנסנו לתוכנית הזאת עם מוטיבציית כאב, מוטיבציה של אובדן שליטה וקושי ואתגרים, אז משהו שם חל שינוי בדרך. במהלך התוכנית עברנו כל מיני שינויים בהרגלי התזונה, שינויים בהרגלי החשיבה. הוספנו הרגלים חדשים, למשל כמו לשים לב לצריכת המים היומית שלנו. לשים לב שמים, שלפעמים תחושת רעב שלנו, זה לאו דווקא בגלל שאנחנו רעבים. 30% למעשה מתחושות הרעב שלנו, זה בכלל צמא. אז זה אחד הדברים שלמדנו. למדנו לשים לב כמה מים אנחנו שותים, לשתות מים לפני כל דבר שאנחנו מכניסים לפה. בשפה של דנדן אני קורא לזה זמן השעיה, מרווח ההקשבה. כן, ככה קראתי לזה בשביל עצמי. בעצם, במקום להיות רובוט, או לפעול בצורה אסוציאטיבית, כל פעם שאני מריח איזה משהו, או רואה איזה מאכל, ובא לי, לעצור רגע, לשתות מים, אולי בזמן הזה תיוולד מחשבה חדשה, אפשרות חדשה שאולי לא לפעול בצורה אינסטינקטיבית, ולטרוף את הדבר הזה. בלי לחשוב אם אני רעב, לא רעב. עוד דברים, למדנו להסתכל על רשימת הרכיבים, כן. פתאום הקניות בסופר שלי השתנו. במקום לקרוא רק את הכותרת, את השם של המותג, כל דבר הפכתי וקראתי. ממה הוא עשוי? ומשהו במודעות השתנה והתרחב. ולאט לאט, עם שינוי של הרגלים ודפוסים, ושינויים תזונתיים. לחלק מהדברים נפרדנו לתקופה. הפסקנו עם קמחים, סוכרים, סוג של ניקוי. שינויים קטנים שעברו בסוף לשינוי גדול. זה הרגיש, וזה גם דובר בתור שינוי זמני. אבל עבורי לא רציתי שזה יהיה זמני. זה הרגיש לי טוב. פתאום הרגשתי שאין לי למה לחזור. אני לא רוצה את הדלק הזה. הדלק הזה לא עשה לי טוב. ולא באמת שירת אותי. השינוי הזה עשה לי טוב. אני המשכתי עם ההרגלים האלה גם אחרי התוכנית. בנחישות, כמו שלמדתי, עקביות והתמדה. דייקתי כל פעם מחדש את הדלק, שנכון עבורי, בזכות ההתמדה והנחישות והעקביות. נפרדתי והשארתי מאחור מספר דברים שאני רוצה לשתף אתכם. למשל, אלרגיות. כן, אלרגיות שסבלתי מהן קרוב ל-30 שנה, שהתבטאו באין ספור תנועות כמו בקולות סליחה, כן, אבל ככה זה היה נראה היום שלי. הייתי פותח את היום עם שעתיים סיוט של אפצ'י ונזלת ועיניים אדומות. התופעות האלה היום כמעט ולא קיימות. למעט אולי שינויים אקלימיים מסוימים, אובך מטורף, אבל הם כמעט ונעלמו מהחיים שלי. וזה עזר מאוד לאנרגיה וזה עוזר, וזה שינה לחלוטין את האנרגיה שלי במהלך היום. מה עוד היה? נחירות. נחירות. מי שסובל מנחירות, אני סבלתי מנחירות בעוצמות
לא אני סבלתי, מי שבסביבה שלי סבל מהנחירות שלי שהיו בעוצמות מטורפות. כן, כן, יש אומרים אפילו ברמה של דיסקוטק, מסיבת טבע מטורפת. וכיום, שמועות אומרות, יודעי דבר, שכמעט ולא שומעים אותם בהרבה הרבה לילות, או שהן חוזרות ככה בעדינות. מה עוד היה? פסוריאזיס. היה לי פסוריאזיס במשך הרבה שנים. מי שלא יודע, פסוריאזיס זו מחלת עור, של עור שגדל בצורה מהירה ומכסה אזורים מהגוף. הפסוריאזיס ירד מהגוף. אחרי שהתנקטתי מדברים מסוימים, ובחרתי שלא להמשיך ולא לאכול מאכלים מסוימים, אצלי גיליתי שזה גלוטן, וכל אחד והדרך שלו. אני מדבר היום על הדלק שלי. אני מצאתי שהגלוטן משפיע על הפסוריאזיס, והוא נעלם לי מהגוף. מה עוד היה שם? היה שם הנפש. הנפש רצתה גם כן לחגוג את החגיגה. היא בעצם הייתה שם, כי בעצם לכל שינוי גם בפיזיות נדרש כוח של נפש, כוח רצון. היא הייתה פנויה לזה כי היו תובנות כמו להפסיק לקחת אשמה על כל הדברים שעשיתי עד היום, להיפרד מכל מיני דברים שאמרו לי שזה מה שנכון, כמו חייבים לאכול ארוחת בוקר בכל יום, זו הארוחה הכי חשובה ביום. לא בהכרח, או לא בהכרח עבורי. עוד פעם, כל אחד והדרך שלו. כמו חייבים לעשות ספורט כדי לרדת במשקל. מסתבר שלא. ירדתי לא מעט, בלי ספורט. והחיבור הזה עם הנפש והגוף, הנפש ביקשה לעשות תהליך ולקחת אותי ביחד לנקסט לבל. ונרשמתי לתוכנית עושים שינוי. תוכנית שינוי, עושים שינוי בליוויו והנחייתו של ערן שטרן, מי שמכיר, תוכנית של התפתחות של הנפש, הרוח. והחיבור שהיה לי עם הנפש והגוף, החיבור עושים שינוי ואבא חטוב, יצרו בתוכי סוג של מעבר ממוטיבציה כאב למוטיבציה, אמרתי קודם, צמיחה, שפתאום אנשים ראו את השינויים שאני עובר, והרגשתי שאני משתנה, פתאום למוטיבציית זהות. זה מי שאני. אני רוצה להיות בריא, אני רוצה לצרוך את הדלק הזה. אני לא מסכן שאני לא אוכל יותר את הסוכרים ואת העוגות, ואני מפסיד דברים כשאנשים אוכלים במסעדות דברים, אלא זה אני, זה דנדן, ככה אני רוצה להמשיך להיות. ולתובנות האלה השתמשתי גם בכל מיני אנלוגיות ושפה חדשה שנוצרה בתוכי, ואני אשתף בכמה נקודות. למשל, האנלוגיות שהשתמשתי בשביל עצמי זה להסתכל על הרכב שלי שאני נוסע בו, איך אני מתייחס אליו, איך אני מתנהג איתו, ואיך אני בוחר, או איך בעזרת ההסתכלות שלי על הרכב שלי אני יכול לבחור להתנהג אחרת עם הגוף שלי. ואם אתם שואלים למה אני מתכוון, אז אני אסביר את זה. למשל, כשאתם נכנסים לתדלק, קורה לכם לפעמים מי שנוהג, או עם אנשים שנוהגים ונכנסים לתחנת דלק, אתם בטח לא שואלים את עצמכם, מה נתדלק היום? מה כדאי לתדלק היום? אולי נמלא 96, אולי 95, אולי 98, סולר, היום יש גם כבר הרבה שנים. גז או חשמל, נטעין את המצבר? אתם לא שואלים, נכון? אתם יודעים טוב מאוד, נכון? האוטו שלי למשל, 95. אני לא אשים משהו אחר. רק שהוא לא ייתקע לי בטעות. אבל מה עם הגוף שלי? יש פיצה? נאכל פיצה. יש המבורגר, עם גלוטן, בלי גלוטן. הכל. הכל היה. אכלתי כל מה שבא ליד. אבל פתאום עם השפה החדשה, עם התובנות החדשות, עצרתי רגע ואמרתי, רגע, מה ה-95 שלי, של דנדן? ואת זה המשכתי וחקרתי והעמקתי, ובדרך חשיבה איך למצוא את זה, כל פעם מחדש. עוד תובנה מהדרך. אתם נכנסים, חשבתם פעם לבקש מהמתדלק, או שאתם תדלקתם,
2 ליטר מעבר למיכל מלא. כן, כן, מה ששמעתם. תעשה לי מיכל מלא, תוסיף לי עוד 2 ליטר. אין מצב, נכון? מה, אתם רוצים אנחנו לא רוצים שהאוטו יתלכלך או יהרס? אז מה עם הגוף? כמה פעמים מצאתי את עצמי, יושב מפוצץ אחרי ארוחה טובה, ואומר, מה, לא נמשיך לאכול? היה משפט שהיינו אומרים פעם בחבר'ה, פותחים כפתור וממשיכים הלאה. זה לא שירת אותי. כמו שעם האוטו אני לא ממלא מעבר לפול, גם אני למדתי להרגיש את הפול שלי. פעם, כן, לא הרגשתי תחושת רעב, אבל גם לא ידעתי מה זה, לא ידעתי סובה. לא הפסקתי לאכול, כל היום. והיום יש הקשבה. אני מבין מתי המכל מלא, ואני אפילו מתי קשוב, מתי הנורת דלק שלי נדלקת. ומשתדל לעצור לתדלק בתחנה הקרובה. השינויים האלה לקחו אותי למקום שרציתי לעשות עוד שינוי בחיים שלי. ועברתי מגן של אחרי 17 שנה, הייתי 17 שנה גנן של ילדים בגן ילדים. עבדתי וניהלתי גנים מונטסוריים, ואמרתי אני רוצה לעשות שינוי, והחלטתי לעבור לגן של גדולים. לא באמת גן, אבל סוג של. ועברתי לעבוד בחברת אבא חטוב. כן, כן. ללוות אנשים ולאמן בדרך, ולשתף מהידע ומהניסיון ומהשפה שנולדה בתוכי. תהליך מרתק ומרגש, וליוויתי ואימנתי למעלה מ1,000 נשים וגברים. וואו, תהליכים מרגשים וממלאים מאוד. וזהו, וכיום, בשנה האחרונה, אני עושה את התהליכים האלה עצמאית עם אנשים. אני רוצה שנעצור רגע, ואני רוצה לשאול אתכם. אחרי כל הדברים ששיתפתי והתובנות והדברים שאני חוויתי, האם משהו פגש את הסיפור שלכם? שלך, כן, שלך או שלך. האם משהו התחבר שם למשהו שחוויתם או שעברתם? האם אתם רוצים לעשות אולי איזה שינוי? שינוי בהרגלים, שינוי בתזונה? אם כן, היום במסגרת הכנס אני מעניק לכל מי שירצה שיחת טלפון מתנה ממני. שיחה של שיתוף ודיוק, שתשתפו אותי במה שאתם עוברים, במה שאתם רוצים. ואני אשמח לתת ולעזור ולדייק מהתובנות ומהדרך שלי. ואולי זה יצליח. תודה רבה על ההקשבה, ותודה רבה שהייתם. ואני אחזיר את המיקרופון ליפעת מקסימה. תודה.